הנחנו את הגזרה של החצאי, כאשר החלק הקדמי הוא על כפל בד, והחלק האחורי של החצאי היא מונחת בצד של הבד הפתוח, עם מדידה של חוט ישר, כמובן. אנחנו מניחים. אחרי שסיימנו להניח את זה, אנחנו עכשיו גוזרים את החגורה. לגבי חישוב של החגורה, אנחנו צריכים לעשות היקף, לקחת היקף מותניים שלנו, פלוס 3 סנטימטר ללשונית, ופלוס 2 סנטימטר לתפרים. אז המותניים שלך הוא 70, 3 סנטימטר זה 73, ועוד 2 לתפרים זה 75. אז זה בעצם, ההיקף שלי הוא 75. לגבי הרוחב שלו, המינימום לגבי הרוחב הוא 3 סנטימטר, אז כדי לחשב שזה יהיה 3 סנטימטר, אנחנו עושים את החישוב 3 פלוס 3 לבפנים ופלוס 2 לתפרים. אז זה יוצא לי 6 פלוס 2, 8. אוקיי? אז מה שאנחנו נצטרך לעשות עכשיו זה 75 על 8. אוקיי? אז בואי תעשי את החוט ישר פה. את יכולה להתחיל ממש מההתחלה. תסתכלי, עשתה פה כבר את הסימן. אוקיי, יש לך פה את הזה, תסתכלי, את הסימן שלה, שהתחילה. לקחנו את החוט ישר, על סמך הקווים ישרים שיש לנו כבר על החצאית. לא, לא, תמשיכי. הסרגל הזה, האדום עצמו, הוא בעצם 60, ואז אנחנו נמשיך אותו תכף. זה 60 עד הסוף, שזה 60. אוקיי, ואנחנו צריכים עוד 15, אז מפה תוסיפי עוד 15. תסגרי פה. 8? כן. אני פה תשימי את זה בזווית ישרה, תסגרי 8. ממש עד ל-8. עד ל-8. אוקיי? יפה. ובעיקרון, את תעשי אותו, את ה-8 עד הסוף. בסדר? אז תעשי לך את זה. אפשר לעשות סימון באמצע, רוצה לקחת את הסרגל ככה. זה יוצא לי ה-8 שלי. חכי, חכי. אוקיי. תעשי קו. תמשיכי על הדרה, אני מתייחסת לזה. כן. שמה ל-8. אוקיי, נכה הלאה, שמה ל-8, רגע, איך זה יכול להיות? אוקיי, רגע, 8, תמשיכי. שמונה, אני מסתכלת על זה. אוקיי, עד לסוף. תתני איפה מגיע? ואז אני סוגרת אותו. ותסגרי. נסגור? כן. יפה. בעיקרון אחרי ששמתי את הכל, הכל מסודר לי, אני יכולה לגזור. Okay. פה לשים קצת יותר סיכות כדי שיהיה לך יותר קל לגזור, שיהיה כמה שיותר ישר. זה נקרא נייר העתקה, פה יש לנו את הגלגלת, זה בעצם נותן לנו לסמן את המטפרים בבגד. אוקיי? אני פשוט, יש לו, אני צריכה לסמן את המטפרים בשני הצדדים. מה שאני עושה, אני שמה צד אחד של הצבע למטה. במגע עם הצד שצריך לקבל את הציור. אוקיי? מניחה את הצד השני, okay. עם הגלגלת עצמה,
אני עוברת על המתפרים, בחריטה. וזה בעצם מעביר לי את המתפרים, את הסימן שלהם, בשני הצדדים, על הבגד. אם יש סבלנות, אני ממליצה גם להעביר את הסימן של התפרים. זה יעזור לכם בלתפור ישר. הכוונה היא לסנטימטר תפר. אם את רוצה, את יכולה גם לסמן את זה. רוצה? לסמן? כן. כן, זה יעזור לך מאוד בתפירה. רואה, אני אראה מה... אתם רואים? וואו. ואז אין לנו בעיה עם זה. הנה הסימן של המתפרים. אלה המתפרים שסימנתי אותם. Okay. עכשיו אני עומדת לתפור את זה. מה שאני עושה, אני צריכה לחבר את השני קווים ביחד. אני פשוט מצמידה אחד לשני. ככה קסיקה. ואני מסתכלת שאני תופסת את שתי הצדדים בדיוק. גם למעלה וגם למטה. שמה גם באמצע ובודקת תמיד שבעצם אני גם מסמנת בצד הנכון השני ששני הנקודות נפגשות. אחרי שראיתי שהכל תקין, אני אקח את הסיכות גם בצד הזה וגם בצד הזה, כדי שהמתפר יישאר מדויק בתפירה. אני עכשיו אשים את הסיכות בצורה כזאת, כמה מילימטרים מהסיכה, בצורה הלכית. והסיכה האחרונה לסיום המתפר שלי. ואז אני יוצא את הסיכות האלה. מי שרוצה יכולה גם לעשות את זה עם חוט מחלב. כן, ככה אני עושה את שאר המתפרים שלי. אני, אחרי שסימנתי הרי את המתפרים ושמתי את הסיכות, אוקיי? אני שמה את הבגד שלי מתחת למכונה, מורידה את המחט ורואה שזה נוגע לי בקו הצהוב שסימנתי למטפר, אוקיי? ואני הולכת כמה צעדים קדימה. אני אדאג תמיד שהמחט תהיה למטה, ולא, הולכת רברס אחרי שעשיתי כמה קדימה, אוקיי? וממשיכה לתפור על הפס הצהוב. המתפר עצמו הוא הולך ונהיה יותר קטן והוא מגיע לי לנקודת אפס. כשאני מגיעה לנקודת אפס, אוקיי? אני עושה עוד שלב אחד, נותנת לו רוורס של 2-3 אחורה. אוקיי, מבטלת את הרוורס ויוצאת איתו ממש החוצה. אחרי שיצאתי החוצה, אוקיי, אני חותכת את החוט ובעיקרון מוציאה את הסיכות. וככה נראה המתפר שלי אחרי שהוא תפור. תפחי אותו. עד הנקודת האפס. זה הגב של החצאית. כרגע אנחנו רוצים לחבר את הרוכסן הנסתר
לגב של החצאית. מה שאני עושה, אני לוקחת את הרוכסן, אני שמה אותו ממש מתחילת הבגד, אוקיי? פותחת את השיניים ורואה עד איפה הוא מסתיים, אוקיי? המיקום שבעצם אני מסמנת כדי לסגור את הבד עצמו, אני עולה סנטימטר מעל הרגל שלי של הרוכסן. ואני שמה סיכה. ועכשיו אני אסגור את השתי סנטימטר מאיפה ששמתי את הסיכה עד סוף החצאית שלי. יעשה גם פה חיזוק וגם למטה חיזוק, ואחרי זה אנחנו תופרים את הרוכסן. אוקיי, אנחנו תופרים את המרכז גב. תראו כמה זה נוח שיש את הסימן. ולא מפספסים את המקום של התפירה. זה הרוכסן הנסתר שלי. זה הצד היפה של הרוכסן. זה הצד היפה של הגב. אני שמה את הרוכסן מההתחלה שלו ושמה סיכה. הסיכה הראשונה היא תהיה בצורה כזאת, ואני אתחיל לשים את הסיכות בדיוק על הקו שאני סימנתי. עד הסוף, ממש עד לקצה. הסיכה האחרונה שלי אני אבדוק אם בדיוק מגיע לי הרוכסן לתפר. אני אשים גם פה סיכה כדי שזה לא יזוז לי. כן, ועכשיו אני אלך לתפור את הרוכסן. כשאני תופרת את הרוכסן הנסתר, אם תשימו לב, ברוכסן הנסתר יש לי פלסטיק שהוא בולט, אוקיי? אני אשים את הרגלית סנטימטר אחרי הפלסטיק ואפתח את השיניים בצורה כזאת, יניח ב-90 מעלות. יניח את זה בצורה כזאת, יוריד את המחט שאני ארגיש שבעצם אני לא עולה על השיניים שלי. ברגע שהמחט למטה, אני בעצם יכולה להוציא את הסיכה. והדבר הראשוני שאני אעשה, אני אקח רוורס אחורה. למה זה לא מושך לי? אוקיי, ועכשיו קדימה. כל פעם שאני אגיע לסיכה עצמה, אני אני מגיעה ממש ממש עד לראש. ממש עד לראש של הרוכסן. עד שהוא נעצר. רגע שהוא נעצר, אני אעשה לו חיזוק
וזהו. אוקיי, אני אסגור את הרוכסן. עמדות שזה יהיה לי שווה בדיוק מבחינת הגובה, וישים לי את הסיכה. אותו דבר אני אלך גם למטה, אני אשים פה יהיה לי את הסיכה, ועל הקווים שלי אני אשים את הסיכות. אני בודקת מקדימה שבעיקרון אחרי ששמתי את הסיכות שאין לי איזשהו גבעה או משהו, ואז תופרת את הרוכסה. שוב פעם אני אכניס למסילה השנייה סנטימטר. מסילה בצד ימין הפעם. כן, היא הוריד את הרגל ויוצא את הסיכה. אני הולכת אחורה, מורידה את המחט ותופרת שוב פעם קדימה. יגיע עד שאני בעצם מגיעה שוב פעם לסוף, סך חיזוק וזהו. ושהכל יצא בסדר. נשתדל תמיד לגזור את החוטים, כי זה לא בריא לרוכסנים הנסתרים שבעיקרון יש להם חוטים באמצע. וככה זה נראה הרוכסן הנסתר, את הרצועה של החגורה פלוס הלשונית והסנטימטרים לתפרים. אותו דבר גזרנו באותו גודל את הפליזולין. הפליזולין יש שני צדדים, צד מחוספס וצד שהוא חלק. הצד המחוספס זה הצד של הדבק. אותו אני מניחה על החגורה ממש. אוקיי? ואני אגעץ את זה. חשוב להגן על המגעץ, לכן אנחנו עוטפים את החגורה מבד ש... שלא אכפת לו אם עליו דבק נדבק. בסדר? עכשיו אנחנו בעצם מגעצים את הפליזולין. Okay. פליזולין בדרך כלל, כשאנחנו מניחים ומגעצים, עדיף
לא למרוח את זה לצדדים, את הקטע של הגיעות. לתת לו פשוט שפיחות בפעם הראשונה שזה מתגעץ, כי אחרת הוא יכול לברוח. אוקיי, עכשיו אני יודעת בעצם שהוא דבוק, אז אין לי בעיה. עכשיו בעצם ללכת איתו עוד פעם. כדי שיהיה לי קל לתפור בעצם את החגורה לחצאית, אני מקפלת את החגורה לשניים בדיוק, אוקיי? ונותנת לו את הסימן של המרכז שלי. אוקיי, ככה זה יעזור לי לחבר אותו בצורה יותר מדויקת. שימי את המגץ רק למעלה שהדבק של הפריזולין לא ידבק למגעץ. אוקיי, אני עושה רק את הסימן של המרכז. אוקיי. אני אלך לאוברלוק ואני אעשה רק בצד אחד אוברלוק. ולאחר מכן אני אהפוך את זה ויסגור סנטימטר בצדדים. אוקיי, ופה בעצם אני שמה את הסיכות כדי לחבר את החצאית מלמעלה עד למטה, כמובן בתחילת כל תפר חיזוק ובסיום של התפר חיזוק. גם אם תראו שהגב הוא יותר קטן מהקדמי, זה בסדר, ככה זה אמור להיות. אוקיי? אני אשים גם את הסיכות. צוחקת על הים, מירי. מה שאני עושה כרגע בשלב הזה, אני מחברת את החגורה לחצאית. עכשיו, הצד שלה, שאני מחברת אותו לחצאית, זה בעצם הצד שהוא בלי האוברלוק. אוקיי? אני מקפלת איפה שהרוכסן, את הלשונית, אני שמה את החגורה ממש על הקצה. על הקצה ושמה סיכה. וככה לאורך כל החגורה עצמה. עכשיו, בצד השני של החגורה אני בעצם נתתי 2 סנטימטר לשונית כדי לעשות לולה וכפתור. Okay. עכשיו את השתי סנטימטר האלה אני אסגור אותם, אני אהפוך את החגורה ובעצם אני אעשה לי את הסימן עד איפה אני סוגרת את זה, וסוגרת עם סנטימטר אחד לחגורה עצמה. כאן את סוגרת. בסדר? סנטימטר, עד לכאן. פה אנחנו גוזרים את הפינות כדי שלא יהיה לי עובי והפינה שתתהפך בצורה יפה. אוקיי, אני לוקחת סיכה ואני בעצם את הקצוות הוציא אותם עם הסיכה, שיהיה לי הרבה יותר נקי וקל.
עכשיו אני אתופר את החגורה עצמה. ככה זה נראה, ועכשיו אנחנו הולכים לתפור רק בצד הזה, עד הצד השני של החגורה. תפרנו את החגורה לצד אחד. מה שאנחנו אמורים לעשות, אנחנו מכניסים את השארית של הבת שתפרתי, אני מקפלת את החגורה בצורה כזאת, כמו שאתם זוכרים עשינו פה תפר גיוץ, כדי שהוא ייתן לי את התמיכה וישמור לי על זה שהוא יהיה לי קו ישר. אני מותחת את זה, שמה סיכה ממש פה, אוקיי? ואז אני רואה בצד השני שהוא בעצם עובר לי בסנטימטר אחד את הבד, והוא סוגר לי בעצם לחגורה שהיא תהיה תפורה בצורה נקייה. חשוב מאוד להבין שהתפר כאן הוא נכנס פנימה, הוא לא מתקפל החוצה, הוא נכנס פנימה וזה עולה עליו, ואז לכל הדרך מבחוץ אנחנו שמים סיכות. תסתכלו, אנחנו עושים ממש בתוך התפר. אוקיי, צורה כזאת, תמיד נבדוק שזה מקופל כמו שצריך, ואנחנו נכניס את זה בצורה כזאת לאורך כל החגורה עצמה. התפר הוא יהיה בדיוק כאן. אפשר גם למעלה או בין החגורה לחצאית, ועדיף להשתמש ברגל רגלית שתקף נראה לכם. עכשיו אני תופרת את החגורה, אוקיי, בצד החיצוני שלה. את התפר אני עושה בין החגורה לבין החצאית, אוקיי? ואני משתמשת, כמו שלהרבה יש, עם הרגל של הרוחסן, שהצד בעצם של הרגל והמחת היא בכיוון של התפר שלי. אני יוריד את הרגל, יוריד את המחת, לראות עד כמה אני קרובה, אוקיי? ואני בהתחלה יעזור לו קצת ללכת קדימה, מכיוון שיש לו קצת עובי. יופי, אל תסרק את העונש הזה. אוקיי, יעשה לו טיפה רוורס. ואני אתפור, למה זה לא זה? ואז אני אתפור בין לבין. אני אעשה את זה בצורה מאוד איטית ומדויקת, כדי שבאמת התפר שלי יהיה בין החגורה לחצאית. וממשיכים ככה עד הסוף. סנטימטר אחד. אנחנו עושים את הבלט. טיפלנו למטה סנטימטר אחד לצד הפנימי של החצאית. ותופרים על אוברלוק, ככה שהתפר הוא לא מתהפך ויראו את האוברלוק.